שלום וברכה. היום נלמד הלכה מדיני גניזה. יש לאנשים לוח שנה בבית. לוח שנה פשוט מינימלי, בלי פירוטים ודרשות ועריכות. ושם רשום בדף פרשת השבוע, ויש לוחות שכתוב גם איזו הפטרה יקראו בשבת. האם הדף הזה שאני תולש אותו חייב גניזה, או מותר לזרקו להשפע? זו השאלה. תשובה. שם של פרשת השבוע, כתוב פרשת מקץ, פרשת ויגש, פרשת בראשית, פרשת ויקהל, רשאי לזרוק את הדף לגניזה. מדוע? הפרשה היא סך הכל סימן ואיתות לאיזה שבוע אנחנו נמצאים. שבוע זה נקרא שבוע מקץ. זה כמו תאריך, זה כמו שכתוב יום ראשון. אבל שם הפטרה, הפטרה זה לא שם השבוע נקרא בשם הפטרה. הפטרה זה בא לומר לך הלכה, מה אתה צריך לקרוא השבת. פרשת שבוע לא בא לומר לך מה לקרוא השבת. לא, זה שבת, זה שבוע, זה נקרא שבוע מקץ. שבוע זה נקרא שבוע ויגש. אבל הפטרה זה בא לומר לך איזו הפטרה צריך לקרוא. איזו הפטרה צריך לקרוא, זה דבר הלכה. דבר הלכה זה נקרא דברי תורה. ואם זה דברי תורה, הדבר הזה טעון גניזה. ולכן, אם הופיע שם ההפטרה בגיליון הזה, בדף של הלוח שנה, אתה תולש אותו, צריך לזרוק אותו, להניח אותו בגניזה. אבל אם אין שם שם ההפטרה, רק פרשת שבוע. בראשית, נוח, לך לך, וירא, לא משנה איזו פרשה. רק הפרשה ללא ההפטרה, מקרה כזה, הדף הזה הוא לא טעון גניזה. תודה רבה וכל טוב.